להשיב. מה דינם של אנשים חילונים? זו נשתן... של אנשים ש? אנשים חילונים. חילונים? לא דתיים. חילונים. אנשים לא דתיים. אז זו נשתן שהם שבועים. תינוק, יש מושג הלכתי, תינוק שנשבע, אדם שלא יודע כלום. אבל יש אומר, יש רדיו, יש טלוויזיה, יש הכל, הם יודעים הכל. חזון איש אמר, זה לא נכון. הם לא יודעים כלום. אני אסביר גם את הנקודה. כשאדם מעשן סיגריות, זה כתוב על הקופסה שזה מביא סרטן, נכון? אכלת לב סרטן. הוא יודע או לא יודע? יודע? הוא לא יודע. לא רוצה לדעת. לא שלא רוצה לדעת. הוא לא מסוגל. לא שלא מסוגל, הוא שבוי. הוא יכול להשתחרר, הוא שבוי. מה זה שבוי? שבוי. פליניק. הרמב"ם קורא לזה ככה, כתוב בתורה, לפני עיוור לא תיתן מכשול. עיוור. מה זה עיוור? אומר הרמב"ם, מי שהתאווה עיוורה את עיניו. יש תאווה שמעוורת את עיניים, ויש הרגל שסגר עליך. אני בחוברת החדשה כתבתי על ציצית. אם קראתם אותה, לא יודע. קראתי ואני שואל שאלה, למה נשארים כולם בלי ציצית? תחילת. אני כתבתי ככה, דברים של טעם, אני חושב דברים של טעם. אנחנו יודעים ברור שהרומאים לא ירשו ללבוש תכלת בגלל שרצו שהתכלת יהיה בגד מלכות. אנחנו יודעים את התכלת של הרומאים, שהתכלת שלנו. למה אנחנו לא רוצים להאמין שזה התכלת שלנו? אצל הרומאים זה היה אדום, כן. ארגמן. ארגמן זה בנוי משני... זה הצבע שאתה עושה אותו שני הצבע, שאתה מפריד את הכחול לאדום. אסור היה לפי החוק הרומאי, לפי החוק הרומאי אסור לבוש לא את התכלת, לא את הארגמן ולא את האדום של הצבע הזה. יודעים שלרומא זה היה אסור, וגם הגמרא רואים ככה. הגמרא מספרת שתפסו פעם את אנשי התכלת, רומא, הרומאים תפסו את אנשי התכלת והיה להם נס, יצאו בשלום. זה הסיבה שלא היה תכלת ליהודים, כי רומא לא הרשתה ללבוש לאדם פשוט תכלת. תכלת היה בגד מלכות. בכל זאת, אני לא רואה שמישהו אחד ילבש תכלת בגלל הטענה הזאת. אתם רואים, אנחנו שבויים. ברגלים. אדם שבוי במערכת חיים שלו, הוא לא רוצה להשתחרר ממנה. קופסת הסיגריות היא הדוגמה הכי טובה. Пишите ему это. Все раньше писали, но сейчас я стал писать, поэтому перейдем. לכן אני רוצה להגיד שציצית, מה זה ציצית? ציצית זה צריך להיות משונה. מחוץ לבגד. השאלה פירוש אומר למה זה ציצית. במילה ציצית יש שני מובנים. ציצית זה מלשון להציץ מידית, נראות. דבר בולט לעין שבולט. דבר נוסף זה, מה זה דבר נוסף? ציצית זה כמו שערות, יוצא החוצה. יוצא החוצה. לא, לצאת מהקופסה. מה זה ציץ? ציץ גם כן בולט. זה אותו שורש? יכול, כנראה שכן. גם הצמח שמתחיל לצמוח, זה נקרא גם כן ניצן. אני חושב שזה דווקא תלבש בגד משונה. למה? אתם יודעים שהיפים יעשו טובה גדולה לעולם. מה? אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. מי שם לב עליהם? לא נכון. כשהיה מהפכה לפני כמה שנים, כבר הרבה שנים, זה יש 50 שנה, 60 שנה,
זה שבר את המסכמה שצריך להיות כמו כולם. אני הפסדתי משפט אחר. כתבתי, התחלתי לכתוב ופספסתי. אמרתי, המהפכה היפית עשה טובה גדולה לעולם. איזה מהפכה? היפית. היפית. זה לא חייבים להיות כמו כולם. שונות, שונות. שאני לא חייב להיות כמו כולם. דגל לצאת, של שונות, כן. דגל של לא משובד לנורמות. כן. למוסכמות, לא נורמות, למוסכמות ונורמות. אנשים חורים הולכים בברכיים. מה? חורים בברכיים. זהו, זה אני מתכוון. זה משהו אחר. זה המשך. זה לא היפי. זה אותו גישה. לכן אני רוצה לפרש שציצית, פירוש הדבר, תהיה משונה. אל תפחד להיות משונה. ציצית. ציצית תחלת. עוד לפני התחלת, אני כן מדבר. כן? רגע, אני מדבר מה זה ציצית, הפירוש המילה ציצית. אז יש שתי פירושים, ציצית זה דבר שיוצא החוצה, דבר שבולט עין. ציצית זה לא חוט? ציצית זה... עכשיו זה חוט, חוטים. זה חוטים, הציצית זה חוטים. אבל מילה, מילה. הפירוש של מילה. יש שני פירושים, מילה ציצית זה מלשון ציצית ראשי, כמו השערות שיוצאים מהראש, צמחות, צמח יוצא החוצה, סיק אאוט, יוצא החוצה, או דבר שרואים אותו, בולט לעין. צריך לפתוח מילון שורשים, כל כך יפה, יש שורש אחד וכל מילים קשורות אליו. כן. אני רוצה לומר למה, אני רואה כמה שאנחנו שבועים. שבועים. שחורים. שבועים. שחורים. אנחנו כולם שחורים. במלבוש, כן. זה מה שאני עושה, איך קוראים? שחורים? כן. נכון, אלה של... אתה צודק. מי שלובש צבע אחר... בולט. הוא כבר נקרא... משהו אחר. שבר את הנורמה. כן. לכן אני אומר ציצית, בעיניי, זה המחשבה החדשה שלי היום על ציצית, מה זה ציצית? גם ציצית עם התחילת זה משהו משונה, שאתה רואה מישהו שהולך עם תחילת היום, זה התפקיד של ציצית, לומר לנו אל תהיה נורמלי, תהיה עצמאי. תעשה מה שצריך לעשות. הראייה שלי, אני חושב כל הזמן, איך קורה שבני אדם לא משנים את הרגלים שלהם. רב חיים שמואל לוי סיפר שבשואה, איך הוא ניצל? מי? רב חיים שמואל לוי. חיים שמואל לוי סיפר איך הוא ניצל בשואה. חיים שמוליביץ'. חיים שמוליביץ'. איך הוא... הרי הם החליטו שצריך לברוח. הבינו מה שקורה והחליטו לברוח. כל יום אמרו צריך לברוח ונשאר אותו יום כמו אתמול. עד שהוא החליט צריך לעשות משהו. מה עושה? בא הביתה, עשה מהפכה. הוציא את כל הבגדים, שם אותם על המיטה, משהו כזה, עשה בלגן, ושם התחילה הישועה. שהוא השתחרר מהתפיסה הקודמת. לכן אני טוען שהחזון איש צודק ולא רב אלישיב. חילוני שהיה חילוני, הוא שבוי בהרגלים, במחשבות, בתפיסות. איך, אני אספר לכם למה זה היה, הבעלי תשובה שלחו אותי לרב אלישיב לשכנע אותו. במה? לשכנע אותו שהוא לא צודק. במה? שהם תינוקות שנשבו, כשהם היו חילונים הם היו תינוקות שנשבו. סגורים. הוא לא מסכים? לא, החזון איש כך טוען. אבל זה בהחלט... הבעיה שאומר, הם שומעים, רואים, שומעים הכל. מה שומעים, רואים? שיש יהדות ויש כאלה. איפה? ברוסיה? לא ברוסיה, אני לא מדבר על רוסיה, אני מדבר על... לא, על ישראל, מדבר על ישראל. על ישראל. ישראל זה... בקיבוץ, אני הייתי בקיבוץ, לא רואים שום דבר, לא שומעים שום דבר. שום דבר. זה יותר סגור משהו ברוסיה. אתה שומע משהו מקומי, אני 7 שנים הייתי בקיבוץ. אני אומר לכם, שלחו אותי להסביר לרב אלישיב שהחזון איש צודק, ולא הוא.
לא יודע אם הצלחתי לעשות את זה או לא הצלחתי, לא יודע. אני לא בטוח, בכלל לא בטוח שהצלחתי. כיוון שמי שלא חי את העולם הזה, לא מבין. אני רואה את זה מהציצית. אני אומר לי כל אחד הדברים ברורים שצריך שכלת, אף אחד לא שומע. לא, אסור. יש רק אחד שאומר את זה. שומעים שאסור. רק אחד אמר את זה שאסור. שאף הפה שיודעים שזה תחלת, זה אסור. זה רק אחד אמר, משונה מאוד. אתה יודע, אז... אחרים הם מנוסים. לא, הם לא אומרים, אבל חושבים שזה אסור. לא שאסור. בגלל שלא ידוע, זה... לא, למה שאסור? לא ידוע, זה מספיק להם לא ידוע. מטעם נימוס. מטעם נימוס הם לא אומרים. לא. לא משנים. דיברתי בגלל שרציתי את האלון האחרון, הזכרתי את החשבונות של למה אני לובשתי תכלת. ניסיתי לראות אם זה מדבר על מישהו, זה לא מדבר לאף אחד. הוא יפה מאוד, מעניין מאוד. יפה מאוד, מעניין מאוד, וזהו. לא, משנה. בן אדם משנה, ילדים יחשו משנה. אם אני רואה עם תכלת, אז אני מבין שהוא לא... אני אספר לכם פה סיפור קצר, שתבינו. מאיפה בא דגל ישראל, אתם יודעים? הם החליטו לעשות משהו לאומי, לקחו את הצבע התכלת מהציצית. זה בא מהציצית. אה, אז מאז ציצית הוא בלי תכלת. לא, זה בדיחה ממה שרב אמר. לא, הבדיחה היא כזאת. מי שמאמין בדגל יש לו תכלת. כן. כוונה, מי שמוכן לצאת מהתפיסה שלא קרה כלום, שקרה משהו, אז הוא גם מוכן ללבש תכלת. אבל יש גם חלק שני לבדיחה. הם לקחו תכלת מציצית, שאלה שנשארו לו ציונים. הם נשארו בלי תכלת. הרב ניסה להסביר לרב אליישב שצריך תכלת? לא, אני זוכר שהלכתי מהספר של תכלת של הרב בורנשטיין, ראיתי שלא מקבלים אותנו בכלל. הוא היה נגד. בגלל שהחזון איש היה נגד, אבל הם לא יודעים שחזון איש ראה את התכלת של רדזין ולא את התכלת שלנו. אבל יש שני סוגי תכלת, התכלת ש... בשביל זה הקדוש ברוך הוא ריחם על הציבור, עשה שני סוגי תכלת שיש, כדי שיכלו להגיד אנחנו לא יודעים. כדי שיכלו להגיד שאנחנו... זה רחמנות של הקדוש ברוך הוא. הרב, מה שעשה הרב טפגר, אז כנראה זה... זה התכלת, זה אמיתי. זה אמיתי. נסביר למה. הרומאים עשו חוק שאסור ללבוש תכלת, כי זה בגד מלכות. כן. ואנחנו יודעים איזה תכלת הרומאים עשו. זה התכלת של הגמרא שאומרת, הגמרא מספרת לנו שהרומאים תפסו יהודי עם תכלת, ובנס הוא ניצל. נו, צריך יותר? אחד, שתיים, שלוש, מתחבר הכל ביחד, ואצלנו זה לא מתחבר. כי יש שתי כוחות, שימור ושינוי. נכון. לכן אני טוען, הציצית שצריכה לצאת החוצה, בא להגיד לך, תפסיק להיות מרובע. תהיה חריג. כן. תוציא את ה... אבל שתי כוחות... זה אני רוצה להגיד, ציצית, זה הכוונה, אני רוצה להגיד, ציצית זה יותר קרוב למלשון לצאת. כן, נכון. אבל שתי כוחות האלה יש להם מקום, ומי יודע זמן, מתי כוח אחד צריך. ספרדים צעירים עושים את מהפכה. קודם הלכו עם מציצים בפנים, הוציאו חוצה. זה גם כן שאתה... מסה, זה לא אחד, שתיים. עכשיו כולם הולכים. לא כולם. אני זוכר, לפני 40 שנה, רוב לא הלכו. נכון, אני גם אסביר לכם פה את ההסבר האמיתי. למה לא היה ציצית? אני אסביר לכם למה לא היה תכלת. נסביר פשוט למה לא היה תכלת. על הציצית אני אומר, רגיל. נסביר למה לא היה תכלת בכלל. לא, אני רוצה לסביר למה לא היה תכלת. כי התכלת מסמל שני דברים. קשר לאלוקים. קשר למה? קשר לאלוקים. קשר לאלוקים. כתוב בגמרא, התכלת דומה לים, ים דומה לשמיים, שמיים כיסא הכבוד. תכלת ומלכות. מרדכי יצא בלבוש תכלת, זה היה מלכות, והרומאים אמרו, מלכות זה רק למלך. אסור לאדם פשוט ללבוש את זה. זה משמיים סיבבו שהסיבה הטכנית של רומא חפפה את הסיבה הרוחנית שלנו. שם לא תכלת היה אצל הרומא, זה היה... כל הסוגים, יש אותו... ארגמן. ארגמן זה התכלת ואדום ביחד. זה אותו צבע, התחלק לשלוש. טבעי זה ארגמן,
אתה חלק אותו, אתה מקבל אדום וכחול. כשהיית ילד, איך עשית סבב סגול? אתה זוכר? מה שנתנו לי יש. לא. לקחנו אדום וכחול ביחד, קיבלנו סגול, נכון? כן. אני זוכר... סגול אב סגולה. מה? סגול אב סגולה. כן, אבל... הגמן זה צבע כחול ואדום ביחד. כחול זה ירוק. לא. לא, כחול ואדום ביחד זה סגול. פורפור, נהיה, אתה דרוגוי ששמע, אתה דרוגוי גורם. Синий желтый – это зеленый. Да. Синий желтый – пускай, а тут и еще... Я не про это говорю. А цвет аргаман – кахоль и адам бяхад. Это цвет тхелет... Кахоль, они хешавцы цавок и адам. Авал... Мехалким это цвет лештайм, аз это мкабелет тхелет. הרומאים עשו חוק שלא ארגמן, ארגמן זה היה בגד העיקרי שלהם. והם אמרו שגם תחלת ואדום שזה אסור. על התחלת לא שמעתי. הם עוד לא ידעו חוקי פיזיקה שהכי עשיר זה לבן. ממנה יוצא הכל. בסדר, אבל אני לא יודע, הם רצו לשמור על כבוד המלכות. אחד, קשר ל... קשר לקדוש ברוך הוא? כן. שני מלכות. שני מלכות. אין ליהודים מלכות והיהודים בגולה, הסתר פנים. חזרנו לארץ ישראל, מצאנו את התחלת. פשוט. יש לנו מלכות. איפה מלכות? שלטון יהודי על ארץ ישראל זה נקרא מלכות. כך אומר הרמב״ם, אפילו על הורדוס. אפילו על הורדוס, שהוא לא היה יהודי. היה רק חצי יהודי. היה עבד. אבל היה מישהו יהודי, אבא או משהו. לא, אבא היה עבד. כן. הוא היה גר. חצי גר, חצי גר. לא גר, לא גר אמיתי. עבד זה לא גר אמיתי. עבד, חצי יהודי. עבד שעשה גיור כעבד, כן. הוא חצי יהודי. אבל בהיסטוריה שלנו יש מלכות. בגלל זה. לא, עכשיו אני אומר, עכשיו ארץ ישראל זה מלכות. ארץ, אנחנו בארץ ישראל שותים... אני טוען שבגלל שאנחנו עכשיו בארץ ישראל בשלטון יהודי, זה נקרא מלכות, וגם יש ישיבות שלא היה, יש חזרה בתשובה. לכן מצאו את התחלת עכשיו, מצאו את התחלת דווקא עם המדינה. שלטון זה יהודי או לא יהודי? אבל יהיה עוד שלב. אמרתי לך, הורדוס היה יותר גרוע. הוא לא היה יהודי בכלל. הוא עשה יותר. מה? עשה חורבן יותר גדול, הרג את כל החכמים. היהדות סבלה ממנו קשה מאוד. אבל הוא בנה. מה הוא בנה? בנה בית. מי צריך בית אם הוא הורג את החרמים? עיריון זה או בנה או בדואג בנה. אז מה? הבנים זה לא עם ישראל, הבנים. הבנים זה לא עם ישראל. עם ישראל זה אנשים. אולי יהיה זמן ש... ממשלה שלנו יהיה כולם בציצית? יש תקווה. יש תקווה, ודאי שיש. כולם לא יהיו. נשים לא לובשים ציצית. ציצית עם תכלת. אני רוצה להראות לכם דבר ברור. מי שמאמין בדגל יש תכלת. דלבמנים בעיר עתיקה הם מאמינים שיש כאן משהו חדש בהיסטוריה. הם לובשים תכלת. אלה שלו, זה מעניין, מי שלא רואה כלום שקרה כאן משהו, אז הוא גם לא רואה תכלת. כמו זה שמעשן, כמו שמי שמעשן לא רואה מה שכתוב על הקופסה. נדמה לי שהיום מי שעולה להר הבית, למי שיש תכלת, זה... בדרך כלל מי שעולה לבית, בדרך כלל יש לו תכלת, זה נכון, מי שעולה לבית, בדרך כלל יש לו גם. ובדרך כלל למי שיש תכלת, רובם, אולי חלק קטן לא, אבל... אני לא בטוח, זה אני לא יודע. המשוואה הזאת אני פשוט לא יודע אם זה צריך, אולי צריך לדאוג אותה. אני רוצה לדבר רק על הנושא הזה, שהציצית באה לומר לנו מילה אחת. תצא החוצה. אל תהיה שבוי. זה עוד דבר, זה גם מעניין, אני אסביר לכם מה זה מעניין, כיוון שהאריזל
הספרדים היו מאמינים שצריך לשמור את הציצית בפנים. כן. ואת התפילין הם מכסים בתלית. את המנורת חנוכה היו מדליקים בחבה בבית, בשום אופן לא בחוץ. היום כל השלושה דברים האלה פרצו החוצה. חב"ד מניחים תפילין בתחנה מרכזית ובשדות תעופה, ברכבת, בכל מקום. ציצית התחילו לצאת בחוץ. אני זוכר כשאנחנו התחלנו להוציא את הציציות בחוץ. כשהתחילו להוציא את הציציות בחוץ, איך הוצאנו את זה? לקחנו את החגורה, סיבבנו את הציצית מסביב לחגורה. לא ככה הלכנו. הקרוצים והקרוצים פה יש. שמנו את זה מסביב לחגורה. גם בחוץ וגם בפנים. רצינו לעשות קומפרומיס. גם בחוץ וגם בפנים. עד שהיום זה טבעי, אתה יכול לראות. בחנות שלי הגיע גם כן ייצור משונה מאוד. אדם בלי כיפה עם ציציות בחוץ. איזה ספרדי? ספרדי? לא, אני לא יודע, בעל תשובה, אשתי פגשה אותו, אני לא הייתי שם. שאלו אותו מה זה, אומר ציצית זה דורייתא, כיפה לא. ציצית זה מה? כתוב כיפה. ציצית את ההיסטוריה. נדמה לי שהוא בא לקנות כיסוי ראש לאשתו. משם אני יודע, הוא בא לקנות כיסוי ראש לאשתו. למה היום משור על ציצית? יש קשר לפרשה? זה פרשת השבוע. כן. ציצית? מאיפה? שלח. השוב, כן. פרשת הציצית זה הפרשה שלנו. לכן עושה את זה גם את האלון. האלון הזה, זה על ציצית. כן? על התכלת. אני חושב שהוא יהיה כחול. רציתי, ביקשתי, לא היה להם נייר כחול. לא היה נייר כחול. בתורה לא כתוב לבן, רק כחול. כן, פתית כחול. הלבן, לא חייב להיות לבן, יכול להיות צבע אחר גם. כן? אדום אפשר? גם יכול. התכלת צריך להיות תכלת. כן. דרך אגב, מעניין מאוד, בסקאלה של הצבעים, התכלת זה 613. איך? בסקאלה של הצבעים, התכלת זה 613. ננומטרים? מה זה? ננומטרים. אני מכיר את הסקאלה. יש סקאלה. יש דלינה וולני סווייטה, בפיזיקו זנאי. 613 סווייטה? 613 זה מספר מצוות בדיוק. כמו שציצית זה 613. כמעט שציצית זה 613. גם הסקאלה של התכלת זה 613. אני זוכר שבהתחלה שחזרתי בתשובה, הייתי בשכונה בחיפה, איפה שהיו עולים חדשים, אמא תפסו אותנו, תראה, הבן שלך אינטליגנטי, רופא, ולמה הוא הולך, אני חושב שהם מתחתונים, למה הוא הולך ככה לא מכניס בפנים? קלצון, פשוט קלצון. ואני זוכר מה שקרה איתי. אני חזרתי והקפלתי יותר מה שהיום. ופתאום אני רואה שאני הולך אחרי אישה, מסתכל על שיגור יפה. והסתכלת על ה... על הציצית וקיבלתי רעד. זה קרה גמרא מספרת. לא, אני. גמרא מספרת על אחד שאמר. על אחד זה קרה לי. ככה פחד כזה, אני הסתובבתי. איך מגיעים ל-613 עם התכלת? מה, לא, כנראה שזה אורך גל, אני לא יודע, זה יכול להיות אורך גל של אור בננומטרים. מה? זה משהו מדעי, אני לא מבין בזה. אורך גל של אור בצבע תכלת בננומטרים. ננו זה... על פיתה מילימטר. 1/10 עם 9 אפסים. כל כך קטן הננו? כן, כן. כמה סבא רבא אתם זוכרים בילדותכם? אני לא זוכר. סבא בקושה. אני ראשון.
כמה היה ברוסיה הסבא רבא? לא הרבה. לא הרבה. היום בדיוק היורצייט של סבא רבא שלי, שקבור בהר זיתים, שתהיה עלייה גדולה ונשמת רב חיים שלום ושמשון צבי. עליו השלום. אני הכרתי רק סבתא רבא שלי. כן, היה לך בחיים, הכרת אותה. גם אני סבתא רבא. אני זוכר בזמן מלחמה. היא נפטרה בגיל 94. היה לה מחבת כזה, קטן, עושה לחם על השמן. לא זית, מה זה שמן. ואני הייתי בלי ברית מילה, ואני צעקה עליי. צודק לזה, מלחמה, מתי שלא יהיה מה אני יכולה. בילה, בילה, מלחמה מלחמה. אז זה דבר אחד, גם כן בעל תשובה, משפחה בעל תשובה, סיפרה, גם אותו דבר, הם שכנעו אותם להיות דתיים, שהדת זה אמת, אבל לעשות משהו לא עשו כלום. עד שיום אחד הבעל, שם כיפה, לא יותר מסכיפה על הראש. התחילו לשאול אותו, אתה אבל, אתה זה, אבל שם התחיל הכל. יצא מהקופסה. עשה שינוי, ברגע שיהיה שינוי, אחר כך נהיה הכל. לצאת מה... זה אני רוצה להסביר, שהחזון איש צודק ולא רב אלישיב. שתינוק שנשבע, שכל חילוני הוא תינוק שנשבע, זה... הוא שבוי בחברה, שבוי בתפיסה. זה לא נקרא שהוא אפיקורס. זה לא נקרא רשע. אז אני שטען שהיום החילונים הם לא רשעים בכלל. הם שבויים. כן. אתם... הקיבוצים כאילו יותר קל מה שהיו רוסים. בכלל לא. אז היה מחלוקת בין חזלונאיש ורב אלישיב. כן. רב אלישיב אמר שהם אפיקורסים? לא, הם נקראים רשעים. זאת אומרת, נקראים שלא שומרים אותם במזיד. אבל יש שטען לא ככה, החזון שטען שאין רשעים היום. כשיחידים יצאו זה היה רשעים, וכש... הם רשעים תינוקות שנשבע? החזון שטען שכולם תינוקות שנשבו. שכולם תינוקות שנשבו. אבל יש שטען, הם שומעים ורואים ויודעים שיש ילדות. למה אם יש על יד בית כנסת, למה הם... זה אנחנו מדברים כאן, כמה אדם שבוי. אני מסביר למה צריך את הציצית החוצה כדי לצאת קצת מהקופסה. כמו שהוא אומר שצריך ששאלו אותו למה הוא הולך בלגן. לא, פשוט אומר, זה קלסון הזה, אני זוכר להם. אני ככה רוצה לפעמים, שזה הרעיון של ציצית שלי. זה רעיון חדש שלי, ככה אני חושב ש... לא, אני רואה את זה סתכלת, אף אחד לא השתכנע מהתחלת. הסברתי, אף אחד לא יכול היה להפריך את הטענות שלי. אמרתי, יש לי תכלת, יש לי הוכחה שיש לי תכלת. אז כל מיני תירוצים דחוקים אמרו לי. דברים כאלה. זה לא עוזר, זה מוזר, בן אדם מוזר. בעיניים בן אדם חרדי, מי שהולך זה מוזר. לא רק זה. יש כתוב בשולחן ערוך שאסור לנסוע לחוץ לארץ לטיול. אתמול ראיתי סיסמה של קוקה קולה. חופש למהדרין בקפריסין. למהדרין. או עוד דבר יותר מוזר היה. למהדרין בקשר למה? חופש. חופש, פרס, אם אתה תקנה בקוקה קולה, אתה יכול לזכות. מהדרין, קפריסין למהדרין. כן. אתה יכול לשתות בקפריסין? מה? זאת אומרת, יכול לשתות בקפריסין? מה הכוונה? מהדרין שאוכל כשר יהיה לך בקפריסין. זה עצמו טריף, קפריסין זה טריף, אבל לא, זה למהדרין. לא, אני רוצה להראות לכם כמה אנשים שבויים בעצמם, שזה מה שמלך אחד אמר, יכול אני לפתור את כל העולם מן הדין, שקורת ולא מיין, אנחנו שיקורים בלי לשתות. אבל הסיבה היא חמרצית. כי לא בנו, אם לא לבנות... בלי הציצית בחוץ, אתה סגור בפנים. אם לא לבנות מספיק מקומות נופש בישראל, אף אחד לא יהיה מספיק לכולם, אז יהיו חלק שיצאו. זה לא נכון, יש מספיק היום. הכל יש. מספר הישראלים שיוצאים לנופש
הוא הרבה, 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 על... פי עשר אולי יותר גדול. אני מדבר על, על היהודים הדתיים. אז גם לכולם, אין כסף לבן אדם לבית מלון של בישראל. זה נורא יקר. יש מספיק סימרים. יקרים. נורא יקר, נורא יקר. זה דבר שמשק שבחוץ פי כמה יותר זול ממה שבישראל. וזה קשור למספר מקומות. כשיהיה מספר מקומות פי עשר יותר גדול. לא נכון. זה לא יותר זול. סך הכל יוצא יותר זול. לא נכון. אני לא מאמין לך כיוון שראיתי את המחירים. לא, לא. אני רואה אנשים, אני רואה איך שאתם עושים. זה עבודה. זה צריך לשנות, זה העניין שצריך לשנות דבר הזה. אני מסכים איתך שצריך לשנות, אבל אני מדבר על תפיסת עולם. אני אספר לכם עוד איזה פרדוקס שהיה לי השבוע, מאוד לא נעים לי. סיפר לי אחד, הזמין אותי לחתונה של הבן של הבת שלה, אני לא זוכר, לא יודע מה המחתן. סיפר לי שהמחותן אמר צריך להיות קשר למהדרין, לא להביא עופות, רק תרנגול הודו. לא טעה, הוא לא טעה. רוצה להראות לכם איך בני אדם שבועים בשטויות. למה? הוא שמע נגד, על התרנגול עוד הוא לא שמע שום דבר, הוא אוכל את זה כבר כמה שנים. על התרנגול הוא שמע שיש בעיות, אז גמרנו, עוד זה בסדר. יש איזה הכשר של האינדיאנים, זה הכשר למהדרין של האינדיאנים, זה בסדר. איך ששמש של חזל זה לא מספיק. יש לי שאלה אחת. לפי המקום חילונים בהיסטוריה. יש חוק דיאלקטיקה. חוק דיאלקטיקה שיש תזיס, אנטיתזיס וסינתז. סינתז, כן. או, זה חוק. אולי חילונים זה אנטיתזיס בהיסטוריה שלנו. אחר כך צריך סינתז. אני צריך ללמוד את זה מה שאתה אומר, אני פשוט לא יודע מה אתה מתכוון, לא יודע לענות לך. טענה נגדית, ואיחוד... רב יודע מה זה. את המושג הזה אני יודע. אבל משמעות של חילונים, מה משמעות בהיסטוריה שלה? למה הם עושים דברים גדולים בארץ? אני יכול להסביר לכם למה חילונים עשו? כן. כי הם יצאו מהקופסה. לא, היהודי בחוץ לארץ בגולה האמין שזה כך צריך להישאר כל הזמן. מה שהוא אמר שיחכה למשיח זה תירוץ. לא יעשה שום דבר. זה תירוץ לא לעשות כלום. החילוני שלא האמין במשיח, אז הוא החליט שצריך לעשות משהו. מהי ההיסטוריה של פתח? זה אנטיתזיס. בזמן. כן? מהי ההיסטוריה של פתח תקווה? זה מבוסס על ידי יושבי ירושלים, כן? זה ירושלים. אז דתיים הקינו ראשונים, ולא הצליחו... לא, הצליחו, הצליחו. ואז היה גל השני, כן? לא, הם הצליחו. זה היה בסיס של הגל השני. על סמך פתח תקווה בהמשך. אבל לפתח תקווה היו שתי תקופות. שם, תשים לב לשם. פתח תקווה. כן, כן. דבר. כן. הכניסה לפתח תקווה. כן, כן. זה כימוד. השם באמת עדה. אבל בהיסטוריה עצמה של פתח תקווה, כמה שמעתי, זה מעניין ללמוד פרטים. היו גלים, היה עלייה ראשונית, לא עלייה, אלא צמיחה ראשונית. ודעיכה, ואז... כיוון שלא היה, לא היה כאן ציבור מספיק גדול להמשיך. כן, ואז באו... מחוץ לארץ באו. באו חילונים ו... התגבורת באו מחוץ לארץ. היום זה יישוב דתי? מתחיל חזרה לחזור... היום, כן, יש... מתחיל לחזור לעצמו. זה היה יישוב דתי, נהיה חילוני, בגלל שהחילונים כבשו אותו. עכשיו לאט לאט מתחילים לחזור שם האברכים. מה עם סטטיסטיקה? מה, גודלים דתיים? אמרו משהו בשנה? מה? הבנתי. כמה... נו, אני רואה שדתיים מתרבים. כן. זה רואים. הם פוחדים שעוד מעט יהיה רוב. וחילונים הם פחות, הרבה. הם פחות, כן. שתיים פלוס כלב זה כבר הרבה. לא, לא, היום יש ברוך השם גם אצל חילונים יותר ילודה. לא, חילונים לא. יש ארבע. אה.
המשפחות של ארבע ילדים אצל חילונים זה נורמלי כבר. כן. זה ברכה גדולה. זה ארץ ישראל. זה כוח של ארץ ישראל. 30 שנה זה 2. נכון. היום משפחות של ארבע זה נורמלי. כן. הייתי עם משפחות נורמלי. מי רליגיוזי? שתי ילדים. לזכות ארץ ישראל וגם... אני בטוח שגם משפיע מה שיש לנו ילדים. הם רואים שאפשר לחיות עם הרבה ילדים ולשמוח איתם. זה פסיכולוגית משפיע. תת מודע אולי, אבל זה משפיע. אבל הם לא חוזרים לתשובה, זה המחנה שלהם. לא, לא, זה לא ככה. יש, היום להזכיר שם שמיים זה קל מאוד. כל אחד משתמש. ברוך השם, בזה זה הפך להיות שפה. כל אחד משתמש. שפה ישראלית פה. זה נכנס לשפה. פעם אני זוכר שמישהו אמר, ולא מתאים לו ברדיו מילה להגיד. אם בטעות הוא אמר, זה כבר ביקורת. ברוך השם או משהו הוא אמר, ברדיו הוא, משה דיין. סוף עולם. אני רוצה להראות לכם כמה דברים, אי אפשר לשנות דברים. אני, עוד כל מיני הלכות שאני מסביר לציבור שהשתנו, הם לא רוצים לשמוע. אומר להם שהיום, הרגלי האכילה שלנו יצרו בעיה גדולה בברכות. בעיה עצומה עם ברכות. מה? אתם מורסים עוד יודעים מה זה אוכל של לחם. היום לא יודעים מה זה לחם. כן. היום, בליל שבת, אחרי הדג כבר אין לחם. מורידים את הלחם מהשולחן. ככה יצאנו גם. הלחם הוא בשולחן נשאר, אבל... אז ממילא צריכים לברך עכשיו על כל האוכל ההמשך. זה כל השך ללחם. כל מה שפותרים את כל הדברים, כי זה תפל ללחם. כי זה לא לחם אמיתי? לא, כי זה לא תפל ללחם. אם אתה לא אוכל לחם עד הסוף, אז זה שתי סעודות. הדג עוד שייך ללחם, אבל תפוחי אדמה והבשר כל השך ללחם. תברך על הבשר. צריך לברך על זה. מה הכוונה? צריך ללכת קצת, לאכול קצת לחם? לא, קצת לחם. ולגמור גם בלחם. ודאי. שהלחם יהיה עיקר. בצלחת אתה לוקח אחרי. שהלחם, אני עדיין שייך לדור הקודם. פריסת לחם, כן. אני שייך עדיין לדור הקודם. בלי לחם זה לא אכלתי. אפילו את הקופות אני מוכן לאכול עם לחם. אז בעצם מה שצריך לעשות זה צריך להתחיל מלחם, להגיד אמוצי ולהישאר קצת לסוף, נכון? לפחות, מינימום. כן, אבל בלי זה זה כלום. כן, אבל ככה זה יוצאים. לא בטוח, זה חצי יוצאים, זה עוד לא נכון. רש"י אומר שרק ריבה ומרגרינה וגבינה שאתה מריח על הלחם אתה פטור, אבל מה שאתה אוכל מהצד אתה חייב. תוספות אומר, לא, זה הכל שייך לאוכל. הלחם זה עיקר וזה גם כן חשוב. אצלנו הלחם הפך להיות רכישות. חובה. כי לחם מתקלקל ואנשים לא אוהבים אותו. לא, אפילו לחם טוב גם לא אוכלים. אפילו לחם של מרק, יש ידוע כשהוא מרק לא אוכלים. אני צריך לרשום. איזה לחם? דוקטור מרק. דוקטור מרק. רוסי אחד. הוא טוען ש... דוקטור מרק? דוקטור מרק. זה 80. זה מישהו רוסי. רוסי, זה רוסי. כן, אני שמעתי עליו. הוא בא בשביל של הרוסי. אז זה הציצית לדעתי. שום דבר לא רוצים לשמוע. מדליקים נרות שבת, מברכים ברכה, אני צועק, אתם מברכים ברכה לבטלה. לא, מה? זה תורם אור? הנרות שבת תורם, מה זה עושה נרות שבת? הוא עושה אישור. איזה אור? זה לא נכון. לא מוסיף כלום אור בחדר. כן. לא מוסיף. אז מה לעשות? זה לכבות אור? הם אומרים לא, זה מוסיף אור. אני מדליק... מוסיף משהו. כלום. בעיניים שלך זה לא הוסיף כלום, זה מוסיף מבחינה מדעית, אבל לא בעיניים. בעיניים שלך אתה לא... יפה זה עיניים. מה? יפה בעיניים. על יפה בעיניים לא מברכים, על אור מברכים.
אז מה רב עשה? כן, אני כותב, אבל זה לא עוזר. הנה, כתבתי על התחלת. אז מדליקים בחושך? תחלת זה כסף, זה צריך לשלם. זה סך הכל 200 שקל, אתרוג גם כן עולה 200 שקל, וזה... אתרוג כל שנה, פה אתה יכול לקנות את זה לכמה שנים, את התחלת. מספיק תחלת לתלית גדול? כן, לא, צריך גם תלית גדול, אני גם צריך. מה? אני גם הייתי שרוי, עד השתי ימים בטלית הגדול לא שמתי, כי לא רציתי להיות יותר מדי בולט. אחרי שהשתי ימים נפטר, שמתי גם בטלית גדול, החלטתי, גמרנו, כבר אין ממי לפחד, אז אני שם את הטלית גם בטלית הגדול. אתה צועק שאני לא כמו כולם, לא אתה, כל אחד משם, אני לא כמו כולם, זה הכל. אף אחד לא חושב, לא חושב ככה, מי שלא אכפת לו להיות חריג, לא שהוא לא רוצה לצעוק ש... נו, אז זה לא אותו דבר. מי שלא אכפת לו שיצעקו עליו למה אתה שונה מכולם, הוא לא חושב על זה מה יגידו. זהו. מי ש... לא פשוט. השאלה קשורה לזה. הם בסדר בשבילנו שיהיו... אתה מכיר רבנים ברמה שלך, שהולכים ברמה שלך? אבשיימברג היה לו גם ציצית. מי? אבשיימברג היה לו גם תחלת, היה לו 80 טליתות. אחד לא ראה את התחלת. לא ראה את התחלת. אני ראיתי את... לא, היה לו 80 טליתות, היה לו יש. אבל שם רגע היה לו יש טליתות בלי סוף. אחד היה, סיפרו, כך סיפרו שגם אחד היה תחלת. לא ראיתי. ראיתי אותו הרבה פעמים, כמה פעמים, ולא ראיתי שום תחלת. העניין, האם אנחנו סבלנים כלפי אלה שלא לובשים תחלת? כן, מסתכלים עליהם. כי הם נותנים ביטוי למושג של יציבות. אנחנו רוצים גם שונות, גם יציבות. אז זה טוב בשבילנו שיש לובשי תחלת ולא לובשי תחלת. זה איזשהו איזון נותן. להרגשה שלי. אולי. זה בו זמן שכולם יהיו מתחילים. מה? יהיו מה שכולם יהיו מתחילים. כן, אני רוצה לדבר פשוט על איך אנחנו שוויים. בוודאי. על הרגלים. כמה קשה לשנות. לכן אני טוען שחזון איש צדק ולא רב אלישיב. כן. רב אלישיב היה משוחרר מכל הדברים הללו. הוא לא חי כמונו עם כל מיני שטויות. לא ידע כמה הרגל. אני פעם אחת, כשהייתי צעיר, באתי למקום שלא היה קרית לישון, בקיבוץ, ישנתי בקיבוץ, בלי קרית שם ישנים. איזה קיבוץ? סעד. אני מכיר טוב. כן, כן, כן. לא, זה בדרום. ישנתי שם קריות? טוב, בסעד, ישנתי בלי קרית. אז באותו זמן החלטתי צריך לזרוק את הקרית, מה זה? בגלל שאין לי קרית אני לא יכול לישון. אתה קרית זה לא בעיה, אצל לי שלוש קריות. בלי אחד אני לא יכול כבר, זה... זה גם כן, אתה נהיה עבד של הקרית. יש כאלה שאני מבט של הכוס קפה גם כן בבוקר, אם הוא מתרגל לשתות כוס קפה. אבל קרית זה פיזיולוגיה, זה ראש, וכתב, אתה בצד ויושב, אתה צריך ליישר. בסדר, מה שלא יהיה, אבל אני כבר נהיה גם כוס קפה. אתה רב ישן בלי קרית? לא, היום אני ישן עם קרית, אבל... אבל אני רוצה לדבר על שאדם נהיה שבוי, אז הוא נהיה שבוי, זה לא פשוט. כן. זה אני רוצה, אבל לכן אני סבור שזה הקדוש ברוך רצה שיהיה ציצית, כדי שיהיה משונה. שלא תפחד להיות משונה. זו תיאוריה שלי, אני לא יודע אם יש לזה אסמכתה, בינתיים אין לי אסמכתה, זה רק ההיגיון שלי אומר. שזה המצווה של ציצית, אל תפחד להיות משונה. לכן התחלת, ראייה. אנשים לא רוצים לראות תחלת, אין לי היגיון למה לא לראות. אחרי שאמרתי לכם את ה... יש היגיון, רבנים אומרים לא. לא, אף רב מפורש. מה שאני שמעתי... אף אחד חוץ ממך לא אמר כן. לא אמר כן, זה נכון, אבל לא. לא, אומרים, אם שואלים, אומרים לא. לא יודעים היום. זה פשוט לא יודעים היום בגלל שזה אני אמרתי לכם. למה? הגלות נגמרה. אנחנו לא רואים שהגלות נגמרה.
אני אמרתי לכם, רב עקיבא ראה את ירושלים מתוך החורבן, אנחנו רואים את החורבן מתוך הבניין. אנחנו נמצאים בתקופה של רב עקיבא, היא ציפה לראות אותה, אנחנו רואים אותה. אנחנו רואים את החורבן, הוא ראה בתוך החורבן את מה שאנחנו רואים היום, ואנחנו רואים היום את החורבן של רב עקיבא. ומתי נגמר הגלות? הוא שמח אומר בסן רמו. מה? בסן רמו. בסן רמו? הוא אומר, הוא שמח. שמח אומר שהגלות נגמר בסן רמו. מי אמר את זה? הוא שמח. הוא שמח. ברגע שהגויים הסכימו שארץ ישראל שייכת לנו, נגמר הגלות. זה 22? ב-20 זה היה. מי שלא רוצה לראות את זה, גם לא רואה את התכלת. זה חידוש, כשאני מתחיל לדבר שיש כאן... אבל אף אחד לא שמע את אור שמח בזמן. שמעו, לא מפרסמים אותו, לא מדברים עליו. זה לא תופס. הוא כתב את זה באיזשהו מקום? כן. איפה? אני, יש לי רק את הציטוטים, אני לא זוכר איפה המקור של זה, אבל יש לי את הציטוט. יש לי את המכתב שלו. יכול לתת לך את המכתב שלו, אבל... זה מאוד מעניין לפרסם המכתב הזה. לא, זה לא יעזור לך. כמו שאתה תפרסם שאסור לעשן מהמעשנים. לא, לפחות אפשר לדעת ממקור מה הוא חושב. זה אפשר לקבל או לא לקבל, אבל זה... אני חושב שבספר על החיים שלו תמצא את זה, במקור. בספר על החיים שלו זה נמצא במכתב. זאת אומרת, זה מפי השמועה, אבל... לא, יש מכתב שלו. יש, אז אולי... זה כתוב. הרב יכתוב ב... אחד הגיונות. כן, הבעלון הבא. המכתב הזה, פשוט לעשות צילום, לא צריך לכתוב. אין לי את האורגינל, יש לי רק מה שכתוב בספרים. מה? יש לי רק בספרים שמודפס, אין לי אורגינל. אבל יש... זה... בספר של רב. מה? לא בספר שלי אפילו, בספר של רב קשר הוא מבוא גם כן. אבל זה ישנו? יש לי בבית. קשה להגיע? לא. אפשר אחרי צילום, אחרי שיר לצילום. כן, לעשות צילום, ואחר כך לשים לגיליון הזה. לא, צריך לסרטים. כולם הראו מה שחשב. אמרתי לך, כל המעשנים רואים שכתוב על הסיגריה שזה אסור. זה נכון, אבל אחד מאלף, נגיד, יכול... נכון. אז זאת אומרת, אם יהיו הגילנות הזה, לא, אז מישהו יכול... יש יותר חריף. המשנבו יותר מוסמך. נו. הוא אומר שזה פקידה, בלפור זה פקידה. זה גם כתוב? הבן שלו כותב. הבן שלו כותב. הבן שלי. אנחנו בצרים. בשם האבא. הבן שלו. הוא בצרים. איפה הוא כתב? רב ישראל? בספר שהוא כותב על אבא שלו. הבן של רב ישראל? כן. משלנצה? לא. מדברים על חפץ חיים. הבן של חפץ חיים? כן. כותב שאבא שלו ראה בזה פקידה. שאתה מסכנה שאתה... שאבא שלו ראה מה? פקידה, מה שקורה. ולמה חפץ חיים לא הלך בעצמו? הוא קנה דירה בפתח תקווה. הוא קנה דירה בפתח תקווה? בזמן הזה, אבל לא נסע. הוא התכונן לנסוע, אבל לא נתנו לו. אמרו, אירופה צריכה אותך, אתה לא יכול לנסוע. הוא היה חולה בזמן? היה זקן, הוא רצה כבר לבוא לארץ. היה לו כבר דירה, יש דירה שלו, בפתח תקווה מרים את הדירה של החופץ חיים. ממי גר? עשו את זה בית מוסר, אני חושב. באיזה שנה הוא כתב את זה? בית מוסר, אני חושב, עשו את זה. באיזה שנה הוא כתב את זה? מוסר? מה? על הבלפור. באיזה שנה הוא כתב? לפני 100 שנה. בלפור זה 100 שנה. מהשנה. לבלפור יש 100 שנה. באותו זמן. באותו זמן. מיד אחרי. בלפור 17 בגודל, סן רמו. מיד 100. Я понимаю, когда он написал об этом, что это призыв. Рав говорит примерно в это же. Как шло мы рабыни? Зас קצת, אבל קצת. מאוד קצת. בעיקר ללכת. יש לה שם אפילו, היא בשיקום. זה לא מספיק. אני יכול לעשות. כל אחד, מי שמבקר, במקום להגיד מה שלומך ותוכלי איזה משהו. לא, יש שם, היא עוד נמצאת בהתחלה של הפיזיותרפיה. את השטוברך? לא. אה,
שהירך נשבר לירך. זה חשוב, זה... מה בערך, הירך נשבר. בשביל הזזה. ירך. הוא גם גומר. ירך את הבדרון? לא, לא. בידן משסתם. אז זה רציתי להראות לכם כל מיני דוגמאות. אני לא יכול לשכנע על ברכת המזון, לא יכול לשכנע על הנרות, לא יכול לשכנע על כלום. אותו דבר עם הפאה. אני, כאב לי הלב, יתד. עושה הגרלה למי ש... אז מה הנרות? פאה יוקרתית ב-12,000 שקל. ששווה 12,000. מה פתרון? מה? זזג אלקטריצ'סקי סווית, אותו רמק, את הג'נה זזגה את סווית. מה? השאלה למה הפתרון? אז מה, זה לא נותן, נרות לא נותנים? לא חיבות. אני אומר להדליק את החשמל. את החשמל צריך להדליק את החשמל יחד עם הנרות. יש לי בעיה ביונטו בשבת. אבל הכי טוב שזה ידלק אוטומטית. יש פתרון. כן, בראש פתרון. שהאור ידלק מאוחר יותר. ידלק אוטומטית. לא ידני, אחרי... מאוחר יותר, כשכבר יהיה חושך. אחרי הדלקת נרות. לא, לא אחרי הדלקת נרות, זה לא מספיק. שזה באמצע סודה. שזה יהיה חושך, אבל אוטומטי, כן. כן, זה גם פתרון. פתרון חשוב, שידלק רק כשכבר באמצע חושך, שכבר נרות פעלו. שהנרות הועילו. נתנו אור. עוד צריך נרות? כאלה, חזקות. אם מדליקים הנרות 40 דקות לפני השקיעה... לא חשוב, את החשמל מדליקים אותו דבר, באותו זמן. מה? יחד את החשמל מדליקים. לא, זה בסדר, אבל זה לא חשוב בזמן הזה. לא חשוב, יהיה חשוב בלילה, אתה מברך על שני הדברים. אתה מברך גם על החשמל. כן, לא. תברך על החשמל גם, לא, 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 לא בטוח. כן, אני מבין, אני מבין. כאילו זה הנר שבת שלך, החשמל. כן, אני מבין. לברך עליך. אבל בזמן הזה... ביחד. שנייה. ביחד. אבל בזמן הזה לא חשוך עדיין. לא חשוך. גם הנרות לא חשוכות. שנייה. לא, הרב אומר שזה צריך להיות לא חשוך. לא, הוא מדבר על אוטומטית. הרב נותן רעיון. יש שתי רעיונות. ברגע שהם מברכים... להדליק חשמל, אז ברכה גם על החשמל, בדיוק. שהוא כן נותן אור. בדיוק, השני ביחד. יש חוק.